יודעים על הדבר שמשקיעי נדל"ן הכי מתחרטים עליו? לא השקעות שהם עשו, אלא השקעות שהם יכלו לעשות ופספסו. ולמה אני אומרת את זה? כי דובאי נמצאת בצניחה מטורפת. ומה זה אומר עליכם בדיוק כמשקיעים? ומה דעתכם על צפי תשואה של 10% ועליית ערך של כמעט 20% בשנה? אבל רגע, עדיין לא דיברנו על הפטור ממס. כן, פטור ממס, על הכנסה משכר הדירה ועל השבחת הנכס. רק תשלום עבור הרישום ויש לכם נכס בדובאי. אבל בדיוק כאן יש לנו טוויסט בעלילה, כי המחירים והתבואות האלה לא יישארו כל הנצח. ואם תשאלים אותנו, זה הזמן להצטרף להזדמנות המטורפת הזאת. אז נעים מאוד, אנחנו קרייבסטייט, חברת הנדל"ן הישראלית הוותיקה ביותר בדובאי, עם משרדים בדובאי, לונדון, תל אביב ואפילו מילאנו, ועם עסקאות בלעדיות שלא תמצאו באף מקום אחר. מהרגע שתיכנסו למשרדים שלנו בתל אביב, ועד הרגע שתקבלו את המפתח לדירה החדשה שלכם, אנחנו נהיה שם בשבילכם. ואחרי זה, חברת הניהול שלנו תדאג לכל השאר, מבלי שתצטרכו לטוס לדובאי, רק אם בא לכם כמובן לראות את הנכס החדש שלכם. אז רגע לפני שההזדמנות חולפת, תשאירו פרטים כאן למטה ונחזור אליכם לתיאום פגישת תכנון השקעה ללא עלות, ממש אצלנו במשרדים בתל אביב.